מתקיים דיון מקדמי בבית המשפט המחוזי בתל אביב בבקשה לאישור תובענה ייצוגית בסך 65 מיליון שקל נגד חברת הקידוח שמן משאבי נפט וגז. התובעים טוענים כי לא קיבלו את מלוא המידע על קידוחי החברה שבסופו של דבר נכשלו. איתנו נמצאים עורך הדין יוגב חלפון שהוא מגיש התביעה הייצוגית ועורך הדין דרור סברנסקי, פרקליטם של הנתבעים. ערב טוב לכם. ערב טוב. מה אתם טוענים, יוגב? כמו שדובר בפרוטוקולים חשפו שחברת שמן הסתירה מידע מהציבור. הם גררו את הציבור, ציבור המשקיעים, למבחני הפקה, שלא לצורך, כשהם עומדים מהצד ומסתכלים, ואינם מסתכלים בכספם. בסופו של דבר... מה זאת אומרת? לא הבנתי את מה שאתה אומר עכשיו. כן. אתה אומר שהם יזמו מבחני הפקה. נכון. ומה זאת אומרת הם לא מסכנים את כספם? הם בסופו של דבר היה להם אופציות שהם יכלו לממש אותם גם כן, כמו כל הציבור שמימש את האופציות האלה. ובסופו של דבר הם לא מימשו את האופציה על סמך המידע פנים שהיה בידיהם. אתה אומר שלפני המבחן היה לה בדיקה... נכון, היה להם מידע פנים. היה להם מידע פנים, זה הטענה שלך. הפרוטוקולים חושפים שב7.9, לפני ההחלטה על מבחני הפקה, במפורש נאמר גם על ידי גבי אשכנזי וגם על ידי יוסי לוי, שיש בעיות בקידוח, בעיות גם בנקבוביות, גם בעיות במוליכות. הבעיה היא במוליכות בעיקר. במוליכות ובנקבוביות. הנקבוביות היא הייתה מאוד נמוכה, שאין סיכוי, דיברתי עם כמה פרופסורים בעניין הזה, אין סיכוי שגם המוליכות נמוכה וגם הנקבוביות נמוכה, שיהיה פה מאגר נפט. שאפשר יהיה להוציא נפט בכמויות מסחריות. ואת זה לא מסרו לכם. את זה לא מסרו להם. מסרו לחברת דלק אנרגיה, מסרו את זה בסופו של דבר לגבי אשכנזי. למה לדלק אנרגיה? כיוון שהיו במשא ומתן איתם. לא הבנתי. כיוון שהם היו במשא ומתן דלק אנרגיה. הם רצו לקנות 5% מהרישיון, ואחרי שעברו עליהם הנתונים, הם ראו שבסופו של דבר... סליחה, אני לא כל כך הבנתי. מה ההיגיון שלהם להתקדם, כן? להתקדם בתהליך, אם הם לא נותנים אמון בתהליך? יש בעיקרון הם מרוויחים טובות אישיות, שמדובר פה קודם כל הם לא ממשים את האופציה. דבר ראשון. זה הבנתי, אבל למה להתקדם? אז אחד, זה אולי להציל את הפרויקט הזה בסופו של דבר, את החשבון, אפילו ב1%, שאנחנו מאמרים על כספי המשקיעים, 1% ננסה, היה ונצליח. חוץ מזה גם כן, היה שווה להם גם להשאיר את המצב הקיים איכשהו. 100,000 שקל מרוויחים כל אחד מהם בחודש, כמה חודשים כאלה, זה עוד כסף. חוץ מזה גם כן, יש להם אופציות עתיד. אתה מאמין שהם יודעים, זאת אומרת, המנהלים של הזיכיון הזה יודעים שאין פה שום דבר, אבל בשביל לקבל עוד שכר של עוד כמה חודשים של 100,000? במפורש, אומרים את זה במפורש. הם אומרים את זה במפורש, הנקבוביות, בים 3, מ2 עד 6%. הם לא אומרים במפורש, אבל שלמרות שידענו שאין סיכוי לשדה הזה, רצינו להמשיך את הפרויקט, כי המשכורת שלנו הייתה טובה. לא, אמרתי שיש כמה טובות הנאה בעניין הזה, גם האופציות העתידיות שלהם. נגיד ויש 1% של הצלחה. אנחנו נסתכל על חשבון הציבור, נלך סיכון על חשבון הציבור, בסופו של דבר היה והצלחנו, יש לנו גם אופציות עתידיות, בונוסים, משכורות. תגיד, אני רוצה לשאול אותך עורך דין חלפון, אנחנו לא בדיוק ארץ שופעת נפט. זאת אומרת שהמשקיעים הולכים למהלך כזה, הם צריכים לקחת בחשבון שהמהלך הזה יכול להיכשל. נכון. ועכשיו ללכת ולטבוע את החברה, אז יש בזה משהו שנראה קצת כזה... אף אחד לא אמר שהשקעה בנפט היא לא השקעה בעייתית ובסופו של דבר מסוכנת. אבל שהמידע לא נמצא בידינו, ונמצא בסופו של דבר עבר לחברה כמו דלק אנרגיה, שהיא רצה להיכנס לעסקה. אבל השאלה היא באיזה מידע, ועל זה נשאל תכף את עורך הדין, את סברסקי, באיזה סוג של מידע חברה מחויבת למסור למשקיעיה. האם מישהי עושה בדיקה, היא חייבת למסור את המידע הזה? שנייה, נשמע אותו. או למה בעצם לא? למה לא למסור את המידע הזה של מה שמותי? בראשית, העניין מוצג כאילו יש רק נתון מסוים, ומה שהיה באמת זה שעל פי התוצאות מהקידוח, שהוא עדיין לא מבחן הפקה, התוצאות האלה הובאו למומחים בינלאומיים, שבאו והתייצבו לא רק בפני שמן, אלא בפני כל השותפים בקידוח, והמליצו להם לעבור לשלב מבחן ההפקה, שזה השלב שבו בודקים האם יש לא רק סימנים של נפט, אלא אפשרות להפיק נפט באופן כלכלי. היה חוות דעת של כמה מומחים שאומרים ללכת למבחן הפקה כשכל הנתונים בפניהם, כולל על הנתון הזה שחברי מוצא אותו בתוך הפרוטוקול ואומר, הוא הנתון היחיד ואותו למה לא גיליתם. והתפקיד שלהם הוא לבוא ולומר לנו האם לעשות או לא לעשות מבחן הפקה, ואני הייתי מבין אם הייתה תובענה ייצוגית הפוכה, אם לא היו עושים מבחן הפקה, כששני מומחים אומרים לך, לך תעשה מבחן הפקה, יש פה נפט,
יכול להיות שתוכל להוציא אותו ולהפיק אותו, ולא היית עושה. אבל השאלה היא, אבל אחרי שעשיתם מבחן הפקה, והתברר לכם במבחן שאומנם יש נפט, לא יודע מה הכמויות, אבל לא ניתן להוציא אותו באופן מסחרי, בצורה כלכלית, כיוון שיש בעיה עם הנקבוביות וחיפשו סדקים בסלע שאולי דרכם אפשר יהיה. השאלה היא מידע כזה על החברה למסור למשקיעים. רק שהרבבת את הלוח זמנים. ברגע שבמבחן ההפקה מצאו שאין אפשרות להפיק שם נפט, שם נעצר, שם הכריזו בור יבש, מה שנקרא. שזה לא אומר שאין שם כלום, זה אומר שאי אפשר להפיק את זה. השלב, אתה צודק, שכאשר דיברו על הנקבוביות הנמוכה, אמרו, אבל יש סדקים, ויש גם גודל משמעותי פי כמה מאשר בים 2, שהובא שם כמשוואה, אמרו, אמנם יש אחוזים יותר נמוכים של נקבוביות, אבל יש פי כמה עובי של שכבה שאנחנו יכולים לבדוק בה, והדברים מתאזנים, ואם יש סדקים, ואמרו, גם מצאנו בתוך גלים של סדקים, לכן הדברים מתאזנים, ומי שאמור לדעת זה המומחה. המומחה בודק הכל, והוא אומר, לכו תעשו מבחן הפקה, ויושב דירקטוריון ודן בדברים בצורה רצינית, אתה ודאי ראית את זה, דן ושואלים אותו, אבל אתה ממליץ לעשות מבחן הפקה, והוא אומר, כן, וגם המומחה של שותף אחר. בסדר, השאלה היחידה, אבל עורך דין סברסקי, יכול להיות שבחינה משפטית נניח, אנחנו לא יודעים לשפוט פה כרגע, אין לנו את היכולת הזאת, מי צודק. אבל השאלה היא למה באמת שלא יהיה מצב של שקיפות לאורך כל הדרך מול המשקיעים. אני אסביר לך. השקיפות קיימת. השקיפות היא בנתונים שאמורים להעביר אל כל המשקיעים, כאשר מה שקרה, כיוון שהיו פה הרבה חיפושי נפט, נוצר פה מצב של העברת מידע ביתר, שבאופן מכוון, אגב, הוא עבר ביתר לאורך השנים על ידי כל מיני קידוחים, עד שרשות ניירות ערך באה ואמרה, יש כללים ברורים, ורשמה בדיוק מה צריך לפרט, ואת הדברים האלה במדויק אנחנו פירטנו. אני שואל שאלה פשוטה. התברר שיש בעיה עם הנקבוביות, עם הנקבוביות של הזה, נכון? לפני שבדקתם אם יש דקים, זה לגיטימי שהחברה... לא לפני, לא. אתה שוב מבלבל. זה מה שאמרת קודם. אני שוב מתנצל, אתה מתבלבל שוב. הנקבוביות והסדקים הם נודעו עוד לפני שניהם, ואמרו, יש שכבה שיש בה פחות נקבוביות, יותר סדקים, יש שכבה שכנראה יש בה פחות סדקים, יותר נקבוביות, אנחנו צריכים לבדוק. אבל בשלב הזה, עצור כאן. את זה, את המידע הזה, ראוי להעביר למשקיעים או לא? בדיוק, לא רק שלא ראוי, אלא צריך לא. למה? כי אז אתה כמשקיע לא יודע מה לעשות, לא מבין שום דבר. מה זאת אומרת? המשקיע יחליט לבד. אני אסביר לך. שהמשקיע יחליט לבד, אתה לא יכול להיות... לא, אני לא בוחר מה אני אומר ומה לא. יש רשות ניירות ערך שהגדירה, יצאה... היא הגדירה מה אתה חייב, עורך דין סברסקי. לא רק. היא הגדירה מה אתה חייב, היא לא הגדירה מה אתה צריך. אנחנו לא מדברים כרגע מה אתה חייב משפטית. למה לא לתת למשקיעים? שזה הכסף שלהם, להגיד להם בדיוק מה קורה. להפך, פה אתה טועה. הרשות הגדירה גם מה לא תעשה. אל תעמיס עליו מידע שהוא לא יכול להבין אותו. זה מה שהם הגדירו. סליחה? מה זאת אומרת לא יכול להבין אותו? המשקיע הוא מטומטם. לא. אל תעמיס על המשקיע המטומטם מידע שהוא לא יכול להבין אותו. תן לו להמשיך להיות מטומטם ולהמשיך להשקיע גם כשלכם ברור שהבאר הזו לא יצא ממנה אחר. לא, אני שוב אומר, מה שהיה ברור באותו שלב, שיש המלצה של שני מומחים, תבדקו כי יש פה נפט, יכול להיות שאפשר להפיק אותו. זאת הייתה המלצה של שני מומחים שאומרים תבדקו. אין לנו עוד הרבה זמן, משפט סיכום. את המידע הזה אנחנו מעבירים. הדיון יהיה בבית משפט, הרי לא אצלנו. אני באמת חושב שהדיון צריך להיות בבית משפט. לצערי חברי רץ לכל אמצעי תקשורת. שניכם באתם. שנייה, חברו, עוד משפט לסיום וזהו. משפט קצר לסיום. בסופו של דבר, החברים מדבר פה על באמת על מידע ש... רגע, אם אתה רואה חברים, למוטי בבקשה תפנו בכבודו. אם אתם חברי. אוקיי. בעיקרון חברים מדבר פה על מידע עודף, אבל ב-7/9 עד 22/9 היה 3 דיווחים שהם דיווחו. אז אם מדברים על מידע עודף, זה באמת מידע עודף, שהם אומרים סימנים משמעותיים, נפט באיכות גבוהה, כל הדברים האלה, אבל הדברים באמת המהותיים... את זה אתם מבינים, גם מטומטמים מבינים. אבל את הדברים המהותיים הם לא מביאים. כי אתם מטומטמים. חברי קרא את הפרוטוקולים, אבל מה שהוא עשה זה דבר כזה. אנחנו לא, אין לנו זמן. מילה מפה, מילה משם, חיבר אותם יחד ומטה. כל הפרוטוקולים פה אפשר לראות את זה אחד. מוטי יכתוב פסק דין בתוך 30 יום, חברים. כל מה שהחברה דיווחה היה דיווח אמת לחלוטין, ובדיוק על פי מה אנחנו בכל זאת חייבים לסיים. בדיוק הכל. תודה רבה. והיתר יהיה בבית המשפט.